אם אני לא הייתי מבזבז את כל הכסף על מעטפות, הייתי כבר קונה את נעימה. אה, משחקים שלך עם הקבוצה השבורה שלך? לא הבנתי, סרקת עם בלולו, התחלת להתפזר, אה? נו. לא, לא, זה מגיע חזק, לא. זה לא חזק. איך קוראים לשיר הזה? רון, תמצא לי את השיר הזה. תתחיל בנומה. מה לגלגלה? אה? לאמא? ממתי? כן. איזה כיף, יש לך עדן בלה. מה אני בא אותך להגיד? אתה רוצה אחר כך חוש בראש? הבנתי, הוא ביקש לייב והוא לא נכנס, מה? אני אבטל אם הוא נכנס, מה חכה? אל תשתמש.